אוקיי, המטרה תהיה לדבר על דיסלוקיישן של הרדיאל הד, פריקה של ראש הרדיוס. אנחנו נראה פה מצד שני ימין את האנטומיה הרגילה, הרדיוס, אומנה וההומרוס, עם הקפיטולום והאולקרנון וההתמפרקות וכל המפרק הזה שפה. ואנחנו נסתכל פה קצת על פריקות של הרדיוס. צריך לשים לב שבפריקות של הרדיוס לפעמים מתלווה גם שבר של האולנה וצריך לחפש את זה. למשל במקרה הזה אתם יכולים לראות את הראש של האולנה פה בחלק הקטן שכזה, יש פה קו שבר קטן ואת זה צריך לחפש, זה מרכז התגרמות, כן? עכשיו אל תשכחו את הרדיו קפיטולר ליין, שבעצם מהצוואר עד ראש הרדיוס. כשהולכים ישר אנחנו צריכים להגיע למרכז הקפיטולום, ופה אנחנו רואים איך יש פריקה ברורה, כי הרדיוס עם הקו שלו לא פוגע בקפיטולום, אז יש פה פריקה ברורה. ופה גם יש פריקה וגם יש שבר, פה אין שבר. ויש עוד מובן של פריקת הרדיוס, זה נקרא pulled elbow או nose made elbow. זה בעצם שכשמושכים את הפורארם של הילד, אז יש כניסה של הליגמנטים שם על מפרק ואז זה נתקע. ומה שעושים זה סופינציה של הפורארם, וככה בעצם מרפאים אותם. לפעמים גם זה נגרם תוך כדי שעושים בדיקות רדיולוגיות. אז זהו, זה מה שרציתי להגיד, כמה מילים לגבי הדיסלוקציה של הרדיוס, ראש הרדיוס. אין פה יותר מזה ב-Radiology Assistant, אז על זה נדבר. לא לשכוח את הפגיעות שיכולות להיות באולנה ובפולט אלבו, רדיוס פולט אלבו בילדים. תודה רבה לכם, רדיולוגיה אסיסטנט. אם יש תיקונים מאוד צורף שייך טוב, וזה הכל.